אנחנו הטיטניות, במקל וגרזן ופרוות ונוצות, אנחנו מתהלכות אחת בממלכתה של השנייה. פעם גידלתי נדודים ושתיקה בסלון הביתי ראשינה בשלילה מדויק כמו במטרונום. במיטה הצרה אז חשבתי שהתשוקה שלי תמיד צעד אחד לפניי, מפנה אליי עורף מצטדק. אבל עכשיו כשאת פה העולם פירמט את עצמו והאור הפשוט ביותר שאפשר להעלות על הדעת מאיר.